טוב, עכשיו אנחנו ללהקת הפלמנקו הישראלית שחוגגת 25 שנות פעילות, וזו הזדמנות פשוט נפלאה להכיר אותם קצת יותר טוב. הצלם אסף בינדר והמקליט שי קיפי קפלן פגשו את חברות הלהקה. התרבות של הפלמנקו היא בעצם כור היתוך של כמה תרבויות. המאה השנה האחרונות, הפלמנקו מתחיל סוג של לעבור מפולקלור לאומנות. את הפלמנקו מתחיל להיות מושפע מכל מיני סגנונות מוזיקליים וריקודיים מתרבויות אחרות, והוא גם משפיע על תרבויות אחרות. הפלמנקו הוא בעצם אפשר להגיד שהוא כמו שפה שדרכה אני יכולה להביע את, בעצם את כל קשת הרגשות שיש לנו, שיש לאדם. למשל, מגוון של דברים, שמחה, עצב, כעס, קנאה, אכזבה, אלגנטיות, יופי, ממש כל מה שאנחנו חווים וחיים. בתוך הרפרטואר או בתוך הסל התנועות שיש בתוך הז'אנר הזה, יש כמה צעדים שבאמת חוזרים עליהם בכל מיני ריקודים וכן הלאה. הביטוי שלי, של הרקדניות שלי, בתוך הפלמנקו, הוא ביטוי של רקדנית, לא רק רקדנית פלמנקו. אז סיבובים, קצת יותר וירטואוזיות, יותר, איזשהו יותר חופש תנועה, לא רק נשען על צעדים מסורתיים ש... עברו מאב לבן, מסבתא לנכדה. כמו שזוכרים שיר וזוכרים את המלודיה שלו ואת המילים שלו, אז ככה אני גם זוכרת את הצעדים. אני שרה את הצעדים, את הספטיאדו, עבודת הרגליים, ובעצם זה מאוד עוזר לי ככה לזכור. יש איזשהו מבנה מסוים בתוך המוזיקה של הפלמנקו, בתוך המקצבים השונים של הפלמנקו, שבעצם תוך כדי תהליך שאנחנו מופיעים או רוקדים פלמנקו, אז הקודים האלה באים לידי ביטוי. זאת אומרת, שפה שאני בעצם משדרת לגיטריסט ולזמר מה אני רוצה לעשות, מה אני הולכת לעשות, מה אני עומדת לסיים שלב מסוים ועוברת לשלב הבא, זה מעין קודים כאלה. זה נראה כמו שפת סתרים לאנשים שלא נמצאים בתוך התחום. במבוליה, במבוליה. אני מוצא בפלמנקו את זה שהוא שונה מריקודים אחרים. המון שחרור, המון הנאה, כאילו זה גם המון עבודה קשה ודיוק, וגם ברגע שאתה יודע מה אתה צריך לעשות, אתה יכול להשתחרר ובאמת ליהנות מזה.